משכנתא היא הלוואה לטווח ארוך שרוכשים למטרת דיור. כאשר קונים דירה, רושמים הערת אזהרה לטובת הבנק על הנכס. חשוב לציין שהריבית על המשכנתא היא הריבית הכי זולה בשוק, לכן אל תטעו. בכל מקרה רצוי לקחת משכנתא ולא הלוואה, כי הריבית על המשכנתא היא זולה הרבה יותר. ולמי שמעוניין לשמוע יותר, אני מציע לשמוע את רדיו החיים הטובים, תוכנית מיקסים של אורלי נתנאל, כאשר אני משתתף חיים ויינברג.